נעבור להפגנת השמאל בתל אביב שירדה לשפל חדש, מיצג גיליוטינה המסית לרצח ראש הממשלה, ומנגד הפגנת ימין בירושלים שלא ממש הצליחה. עוד פרטים בכתבתו של אלירן טל. לא ממש. בהפגנות השמאל ברוטשילד, אלה שתכליתן המוצהרת מלחמה בשחיתות, שוב שוברים שיאים של שפל והסתה. אמש כיכב בהפגנה מיצג של גיליוטינה, אותו מכשיר ששימש בעבר לעריפת ראשים של מוצאים להורג. במערכת הפוליטית, מימין ומשמאל, מיהרו לגנות. המרצע יצא מן השק אתמול, כשראינו את הגיליוטינה במהלך ההפגנה, שזה הסתה, שזה אלימות, זה באמת קריאה לרצח. אילו זאת הייתה הפגנת ימין, מיד היו עוצרים את כולם. אני קורא ליועץ המשפטי לממשלה ולמפכ"ל המשטרה למצות את הדין עם היוזם של הגיליוטינה הזאת ועם מארגני ההפגנה. אבל לא רק גיליוטינה הייתה שם, גם שלטים שתומכים ב-BDS, כלומר בחרם בינלאומי על ישראל, שלטים נגד הציונות, ואפילו שלט אחד שקורא לשחרר את עאי תמימי, אותה פלסטינית שהקטע סתם כך חייל צהל. אמרנו, מלחמה בשחיתות. לא שמאל, לא ימין, רק ישרנו הולכים. ובכיכר ציון בירושלים, הפגנה נגד השחיתות שיזם העיתונאי יועז הנדל, כביכול התשובה הימנית להפגנות ברוטשילד. למרות יחסי הציבור והפרסום העצום לקראת ההפגנה, הגיעו אליה בסופו של דבר כמה מאות בלבד, רבים מהם בכלל סקרנים. אי אפשר לחיות בשלום עם העובדה שההנהגה הפוליטית שלי, שלנו, לא רואה במילים כמו דוגמה אישית, עצנה לכת, חברת מופת. הנהגה שלא רואה בכל המילים האלה צורך קיומי, אלא מפחדת מהפגנה שמרימה את המילים האלה. רוב חברי הכנסת מהקואליציה ביטלו את השתתפותם בהפגנה לאחר שהבינו את מטרותיה הנסתרות ואת רשימת המשתתפים בה. שלושה ח"כים מכולנו בחרו להגיע בכל זאת. אני באתי לכאן כדי להגיד ששלטון החוק הוא דרכה של גורמים רבים בקואליציה, ואני קיבלתי לזה גיבוי מהרבה מאוד גורמים בקואליציה, ואנחנו לא ניתן שיטיפו לנו מוסר ברוטשילד. זו הדרך שאנחנו מניפים, בוודאי המפלגה שלי, לאורך כל הכנסת הזאת, ומותר להשמיע את הקול הזה. הפגנה נגד השחיתות במצב של מדינת ישראל היום זה דבר טוב. כולם בעד מלחמה בשחיתות, מימין ומשמאל, אבל היום כבר ברור ששתי ההפגנות האלה נועדו בראש ובראשונה להפיל את השלטון, ואולי גם לסמן את השביל הכנסת עבור כמה מיוזמי ההפגנות. אינטרסים אישיים, אנחנו יודעים, קודמים לעתים לאידיאולוגיה. אלירן, לחברי הכנסת מכולנו שהשתתפו בהפגנת הימין בירושלים, צפוי עונש מיושב ראש המפלגה? לחלקם לפחות, לכחלון אין הרבה נחת מהסמן השמאלי של המפלגה שלו, בעיקר רחל עזריה ופולקמן. יש כמה עימותים פנימיים בתוך המפלגה הזאת שמנסים קצת לטשטש אותם, אבל בסופו של דבר, לפי מה שאני שומע בימים האחרונים, גם בגלל ההפגנה אמש, אבל גם בגלל נושאים אחרים שיש מחלוקת לגביהם, פולקמן ורחל עזריה צפויים לשלם מחיר פוליטי, וברשימה של כחלון לכנסת הבאה, הם כנראה יידחקו לשוליה, בספק אם יהיו במקום ריאלי. איך אומרים? המשמעת חשובה מאוד במפלגה שאין בה פריימריז. כן, ובאותו הנושא נגיד שלום לשר לביטחון הפנים, גלעד ארדן. שלום דנה. נתחיל במיצג הגיליוטינה, האם להערכתך הפרקליטות תפתח בחקירת הנושא הזה? אני מאוד מקווה שכן, ואנחנו פעם אחר פעם רואים את הצביעות של השמאל נחשפת. עוד לא שכחנו את מיצג ההסתה בבצלל, שבו ראו את תמונתו של ראש הממשלה עם חבל תלייה, והנה עכשיו בהפגנה הזו שלכאורה מדברת על שלטון החוק, למרות שכולנו מבינים שזו הפגנה פוליטית של אנשים שלא לאו דווקא שלטון החוק מעניין אותם, כי הנה כשבתוכם מסתובב מין מיצג כזה שבעיניי מתיר את הפגיעה הפיזית בראש הממשלה, הם רק בעקבות החשיפה התקשורתית נזכרים אולי לגנות את זה, ואני מקווה שהפעם הפרקליטות, שהיא המוסמכת היחידה להחליט מתי עבירות הסתה נעברות, תחליט שהגיע הזמן לחקור פלילית גם מיצגים מסיתים כאלה.